שלום, שלום, שלום לך נאוה, שלום לכולכם. אני איילה חן עטיה, בת, רעיה, אימא, סבתא. בעיסוקי אני מכוונת להגשמת הפוטנציאל האישי בשיטה מהבנה להוויה שפיתחתי עם השנים והניסיון, שמכילה מודעות ותודעה ביחד. מבחינתי, אם זה באופן פרטני או בהנחיית קבוצות, זה נעשה כמו שאני מגדירה תמיד, בחוכמת הפשטות, בתבונת הפתיחות, בחיבור לידיעה הפנימית, והכי חשוב, בשמחה ובכלילות, ומשם השמיים הם הגבול למימוש הפוטנציאל האישי של כל אחד ואחד מאיתנו, של כולנו. ברעיון הקודם שלי עם רשל גוטמן, אני דיברתי על הגשמת הייעוד האישי בהיבט של הגשמה שהיא למעשה גאולה אישית, זה החיבור שלנו, ואני יכולה לומר שהמהות שלה היא בעצם הגשמה אישית בפן הרגשי, הפסיכולוגי, וחשבתי להרחיב את הגאולה הזאת בפן הפיזי, הגופני, שהוא גם קשור לגוף ונפש, ופה חשבתי עלייך נאוה, כמלווה נשים שסובלות מכאבים כרוניים ועוסקת גם בתחום האימון וההכוונה והייעוץ, ואני אציג אותך ואחר כך הבמה היא שלך. אז תודה. נאוה אגם זיו, מאמנת ומטפלת הוליסטית של גוף ונפש ומדריכה לבריאות טבעית. ברוכה הבאה נאוה, תציגי את עצמך. תודה רבה איילה, שאת מארחת אותי. אני נאוה אגם זיו, אני מאמנת ומטפלת הוליסטית גוף ונפש. אני מלווה נשים שסובלות מכאבים כרוניים, ועוזרת להם להפחית את הכאבים ולהשיג איכות חיים טובה יותר, כמו שאני השגתי. הכאבים בעצם מגבילים אותנו בפעולות היומיומיות שלנו, בפעולות הפשוטות, ובעצם שולטים בחיינו. ואני למעשה מטפלת במקור של הכאב, ולא ממש בכאב, אני מטפלת בו מהשורש. והיום אני רוצה לדבר על היבט אחר של הכאב. הכאבים בעצם מדברים אלינו. האם אנחנו אז מקשיבים? מה באמת? את מדברת על כאבים פיזיים, מה ההיבט האחר של הכאב? אוקיי, אז אני אעשה קודם קצת הקדמה קצרה, בסדר? אמ, בסדר גמור? אנחנו בעצם נשמה שירדה לפה בגוף פיזי, כדי לעשות איזשהו תיקון שהיא החליטה. וכל מה שקורה לנו בחיים האלו, בא לשרת את הנשמה שלנו בתיקון שלה. והיא מזמנת לנו, כל מיני מצבים בחיים שעוזרים לנו להבין מה אנחנו צריכים לעשות, איך להתקדם בחיים, והנשמה לא מדברת אלינו בשפה שלה, כי אנחנו לא נבין, לא נשמע ולא נבין. אז היא מדברת, מאחר אנחנו פיזיים, בגוף פיזי, אז היא מדברת אלינו באמצעות הכאב. עכשיו, הכאב, אי אפשר להתעלם ממנו. כואב לי, אני מרגישה, וזה מציק לי וזה מפריע לי, ואני יכולה להתייחס אליו. אז, ולכן, למעשה זו השפה של הנשמה. הכאב בעצם הוא לא מה שאנחנו חושבים, אלא הוא השפה של הנשמה שלנו לדבר איתנו, לומר לנו דברים. היא כל הזמן מתקשרת איתנו, דרך אגב. למשל, יש לנו אינטואיציות, יש לנו כל מיני רגשות, פתאום בא לי, פתאום זה השפה, ככה הנשמה מדברת איתי. אנחנו חושבים שזה בא לי, אבל הנשמה אומרת את זה, אוקיי? אז וכשאנחנו אני מבינה, כן? אני כשאנחנו מבינה מבינים, שהכאב, שנייה רגע, כשאנחנו מבינים שהכאב זה בעצם שפה, אז היחס שלנו לכאב בכלל משתנה. ו... אז אם הכאב של הנשמה זה שפה, אם הכאב הוא שפה של הנשמה, ולא כולנו מכירים את השפה הזאת, איך בעצם ניגשים אליה? נכון. זו שפה כמו כל שפה. מה שקורה, כן. המקום של הכאב בעצם מרמז לנו על מה שהנשמה רוצה להגיד לנו, אוקיי? מה היא באה להגיד לנו? זה המקום של הכאב. אמ, אני רוצה להגיד לכם אני באתי מתחום הכאב, ואני סבלתי מאוד במשך שנים, וכל פעם הייתי אומרת, לא הייתי בכלל במודעות, והייתי אומרת, מה עשיתי רע? למה אני צריכה לסבול ככה? למה אני סובלת בכלל? מה רוצה ממני הגוף הזה? הייתי מתעצבנת על הגוף שלי, על הכאבים, על הכל. ברגע שהתחלתי, למדתי והבנתי, הכל השתנה לי, פתאום הבנתי, אז הרבה יותר קל קודם כל.
בגלל זה היום אני עושה המון הרצאות כדי להביא את זה למודעות של האנשים, שיבינו בכלל מה זה הכאב, כי הולכים, לוקחים תרופות, עושים כל מיני טיפולים, ומוסיף כל כך הרבה כספים, על מה? רק להרגיע את הכאב. לא קורה כלום, כי הכאב הוא סימפטום, הוא שפה, הוא לא הבעיה. וכשמבינים מה הבעיה, הכל משתנה. אז קודם כל צריך להשקיע במה שצריך ולא סתם בכאבים, אוקיי? אז זה גם כשאני עכשיו מבינה את זה, אני לא כועסת על הגוף שלי, אני לא כועסת על הכאב, להפך, אני אומרת, רגע, מה אתה רוצה להגיד לי? נשמה, מה את רוצה להגיד לי? אני מתחילה לשאול. עכשיו, מי שבמודעות יקבל תשובה. זה יכול להיות בחלום, זה יכול להיות פתאום, הערה. פתאום אני רואה איזה מילה בפרסומות, ואומרת, הנה,